ערב טוב לכם, אצטדיון המושבה בפתח תקווה, סיבוב זין של גביע המדינה מפגיש היום את הפועל פתח תקווה מהלאומית ואת כפר קאסם מליגה א' דרום למשחק שיקבע מי יעלה לסיבוב ח' ומי תמשיך להתעסק רק במטרות שלה בליגה. שני המאמנים צעירים, שחקני עבר. איזה כדור נהדר, אולי הראשון! אוי ואבוי, איך מחמיצים ממצב כזה? כדור ענק של איתי לוי לתוך הרחבה, אבל מה עושה רוי רונן? עכשיו ההתקפה של כפר קאסם מהצד הימני, סמך מרב, עוד שחקן שהיה במכבי נתניה, עבר פציעה קשה של קרע ברצועה הצולבת, ומצא את עצמו עכשיו כאן. הנה מרב עם הכדור, יש שם נגיעת יד! מה אומר שטייף? אומר להמשיך. אתה יודע מה? הוא לא שם לב אפילו שהוא שם שם את היד, אני לא שורק. יוסי אסייג ניסה להגיע לכדור הזה, לא הצליח, עדיין ההתקפה של כפר קאסם, ירדן כהן נוגח! וזה כדור שאפשר לתפוס, אדון דודי אלון, לא צריך להדוף אותו. את הכדור הזה טוב, ניסה לקבל עקב שם חזרה. סולטן. מה זו הביטה הזו? זורק וזה נכנס! אוף, אדלשטיין. ואני שואל, מה זו הביטה הזו? ואדלשטיין משתיק גם אותי וגם את האוהדים של הפועל פתח תקווה. הגול כזה לא רואים כל יום. להחזיר אחורה, להקליט ולראות שוב ושוב. איזה גול גדול, אוהד אדלשטיין, פשוט ענק, כפר קאסם אחת, הפועל פתח תקווה אפס. הכדור הזה מורחק, עד למליקה. סגי דרור, תראה כמה הוא מהיר. עובר נהדר, סגי דרור, זה צריך להיות האחת אחת. לא שיש שם את צליל חתוקה, איזה מהלך יפה של סגי דרור. תראה מה סגי דרור עושה שם לאיתי אלקסלסי. אבל יציאה עם נפח של צליל חתוקה, בוטח את כל הגוף. ראית את סגי דרור, הוא הסתכל ימינה, הוא לא רצה לעשות את זה לבד. איזה יופי, תראה את סגי דרור, בין הרגליים של קוואז, עכשיו מול בן בנימין, נכנס נהדר, תראה את המהירות, איפה הכדור? בידיים של חתוקה שמרחיק. זהו, מסתיים לו המשחק, חגיגה גדולה, תהיה הלילה בכפר קאסם. כי בדרבי הקטן, האוהדים האלו באדום זוכים לניצחון ענק עם שער מדהים של אוהד אדלשטיין וכפר קאסם בשלב הבא בסיבוב ח' של גביע המדינה.